בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. את ארץ עד כף, את מושתן אותיות, ובהן מתגלם רצונו של הבורא. כל עוד עם צינור של אור, ערוץ של אנרגיה אלוהים, שהתגלמותה בעולם יוצרת את החומר. וחלקה נברא העולם בעשרה מאמרות. יהי אור, יהי רקיע, יקבעו המים, כלומר, באמצעות האותיות ביטא הקדוש ברוך הוא את רצונו, ובכך יצר את הבריאה. ומדוע מתחילה התורה באות ב' של בראשית ולא באות א'? כי האות א' מנצבת את אלופו של עולם, הקדוש ברוך הוא, שהוא ותורתו קדמו למעשה הבריאה. ויאמר השם אל משה, עלה אליי ההר, והנה שם, ואתנה לך את לוחות האבן, והתורה, והמצווה, אשר כתבתי לאורתם. עשרת הדיברות מתחילות באות א', משום שהן מתייחסות ישירות לקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך. וכאשר נמצאו הדיברות והתורה לעם ישראל במעמד הר סיני, ניתנו לשימושו גם כף בית האותיות שבהן היא נכתבה. מאז ועד היום, למעלה משלושת אלפים שנה, מלוות 22 האותיות של השפה העברית את העם היהודי, בחולין ובקודש. זוהי שפת היצירה של העם היהודי, שפת התרבות שלנו, השפה בה אנו ממשיכים לבטא את רצונו של הבורא. בתקופת בית המקדש הראשון שימש לצורכי חולין כתב עברי מסוג אחר, שחזר כאילו בשם כתב דעת. אבל מימי שיבת ציון, בתקופתו של עזרא הסופר, חזרו היהודים להשתמש בכתב שהעניק לנו הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. היום הכתב העברי הוא נחלתו של כל יהודי וישראלי. תינוקות של כל קרבן לומדים לשנן את האותיות. הוא מלווה אותנו בחיים, אנו כותבים, קוראים, אוהבים, מברכים, בלשון האלף בית. כך אנו מלווים את חיינו. אבל מעבר לחולים, לכל אות משמעות רוחנית, המהווה פתח לעולמות עליונים. על כן נודעת חשיבות רבה להקפדה על צורת האות הכתובה ולחומר שעליו היא נכתבת. וכאן אנו נכנסים לתמונה, סופרי הסתם. אנו מזמינים אתכם להמשיך איתנו במסע ולראות כיצד הופכת האות העברית לכלי הקודש בחייו של כל יהודי. אנא הרכיבו את המשקפיים שנמסרו לכם בכניסה לצורך העשייה במצג הבא. התחנה הראשונה בעבודתו של סופר הסתם היא בבית המלאכה לייצור קלף. על גבי הקלף, יריעה עשויה מאור בהמה מעובד, נכתבים ספרי התורה, פרשיות התפילין והמזוזה. זאת על מנת להגשים את רצונו של בורא עולם כי תורתו ומצוותיו יתקיימו גם בעולם הגשמי והחומרי, שכן הנבראים כולם משלימים את כוונת הבריאה והוספת קדושה לעולמנו. בדרך זו עולה גם הבהמה ונכללת בקדושה. לפי ההלכה, את הקלף יש להכין מאור בהמה או חיית בהורה, פרה, כבש, אל, צבי, והמהדרים מקפידים להשתמש באורות בשחיטה כשרה. בשולחן ערוך, שהוא ספר ההלכות של העם היהודי, נאמר, שכתב ספר תורה או תפילין על אור שלא ימתו לשמן, הרי אלו פסולים, שכן כל שלב בהכנת הקלף צריך להרצות מתוך כוונה ולשם שמיים. ועל כן נהוג להחליף בתחילת העבודה
לשם איזו מצווה היא נעשית. לשם מספר כתיבים, ספר תורה, או מזוזה. תהליכי עיבוד הקלף ומסורתיים ונשמרו במשך מאות שנים. את האור הגולמי המגיע מבית המטבחיים משחיל במי סים על מנת להוריד ממנו את השיער. אחרי כמה ימים שהשיער יורד בקלות, מותחים את האור הנקי על מסגרת בעת ומקרצפים ממנו את השאריות. את האור המתוח מרפידים במים מספר פעמים ובסופו של התהליך מניחים לו להתייבש. לקלף יש כמה דרגות. קלף איכותי נבחר לכך שאחרי שמגלגלים אותו לתפילין או למזוזה, האותיות אינן נבדקות, דבר שיפסול אותו לשימוש. את הקלף המשובח ביותר מכינים מאור ופלטות של בקר, הוא נקרא קלף שליל. גם הצומח עולה למדרגה של קדושה, כי הכתיבה מתבצעת לאופן מסורתי באמצעות קלפות שמכינים מקנה או מנוצה ובדיו המופקת מצמחים. וכעת, לאחר שהכרנו את הכנת חומר הגלם לכתיבה, נתנה את סופר הסתם ונראה אותו במלאכתו.